ודנה. אז קודם כל חג כשר ושמח, בעזרת השם, שנגיע בשלום, אמן. בשמחה, בכיף, בטוח שיהיה כשר, אין לי ספק. כולן בטוח מתאמצות שיהיה הכי כשר שיכול להיות, ושנצליח לצלוח על האתגרים שבדרך, כדי שהוא יהיה גם שמח. אני רוצה לקפוץ לנושא שהוא קצת פחות מדובר, מכיוון שכל המרכז הוא ליל הסדר ויציאת מצרים, ואיכשהו אנחנו מגיעות לסוף החג, לשביעי של פסח, ורגע, מי בכלל דיבר על הנושא הזה? אז בעזרת השם, שאנחנו נגיע לשביעי של פסח, אז יהיה לנו משהו בראש, ועוד יותר חשוב, המעשה הוא העיקר. אני קוראת מתוך ספר שאני מאוד מאוד אוהבת אותו, קוראים לו מועדים ומודעות, של הרב יצחק ארד מרחובות, והוא בעצם משלב נושאים בחסידות עם הוראות מעשיות משיחות של הרבי, ואני אקרא אותו יחד איתכם, ובעזרת השם, עשה ונצליח. השלב העיקרי בגאולת מצרים היה כשעם ישראל עמד על שפת הים. עד אז הם היו עסוקים בבריחה, והמצרים רדפו אחריהם. טביעת המצרים בים הפסיקה את המרדף והביאה לשחרור הסופי מהם. בחסידות מוסבר שהגילוי שהיה בזמן קריאת ים סוף הוא על דרך הגילוי שיהיה לעתיד לבוא. מההתמודדות של ישראל ברגע שלפני בקיעת הים, נוכל איפה ללמוד על הדרך הנכונה לפעול ברגע שלפני הגאולה. אמנם כפי שהוזכר בגאולה העתידה, הרע יתהפך לטוב, בשלמות, ועם זאת, כפי שמבואר בחסידות, התמודדות עצמה תמונה מעלה. מעלה זו לא תתבטל גם לעתיד לבוא. זאת אומרת שעצם זה שיש לנו קושי, יש בזה משהו מאוד מאוד מיוחד ויקר בעיני השם. ברגעים שלפני אותה השתחררות מוחלטת ממצרים, בקריאת ים סוף, נוצר מצב של כאוס פנימי, של חרדה קיומית. במצב מבולבל זה החלו להישמע בעם ישראל קולות שפקפקו במהלך והביעו ספקות לגבי נכונותו. למה בכלל יצאנו ממצרים? שאלו אותם הקולות. אנו חסומים מכל כיוון, הים סוגר עלינו מלפנים, ופרעה מאחורינו. הבהירו וחתמו בהצעה, אולי נחזור למצרים. גם ביציאה של יהודים המיצרים הפנימיים עשוי להופיע השלב הזה. אחרי שאדם קיבל החלטה אמיצה, להשתחרר מהרגל שלילי, להתקדם ליעד שהציבה לו הנפש האלוקית שלו, וגם יצא לדרך למרות כל הקשיים, עלול להתרחש משבר. האדם יחוש קושי, יחשוש שמא התהליך השתחררות הזה גדול עליו, וכמה מספרים, והמחשבה שהוא מסוגל לעשותו כנראה הייתה שגויה. נכון? כמה פעמים אנחנו מחליטות החלטות, ובדיוק באותו יום, ממש למחרת, נוצר לנו כזה אתגר בדיוק בעניין הזה, ואנחנו מרגישות, לא, אנחנו סתם חיות באשליה, זה לא הולך להיות, אין לנו את הכוחות לזה. זה לא, כשעשינו את ההחלטה, הכל היה כזה ורוד, וחשבנו שאנחנו יכולות, ויהיה בסדר, ועכשיו פתאום, הנה, המציאות בפנים שלנו, וזה לא הולך. ממחשבה כזאת, הדרך לייאוש קצרה וקלה במיוחד. החולשה עלולה להוביל אותו למסקנה שהוא איננו מסוגל להשלים את התהליך. מסקנה כזאת אינה אלא כניעה לטבע הבסיסי של הנפש הבהמית. התורה מספרת לנו שכאשר בני ישראל נקלעו למשבר הזה והתהליך נתקע, פריצת התקיעה והשלמת השחרור התאפשרו הודות לציווי האלוקי. מה אמר השם? דבר אל בני ישראל וייסעו. לאן נוסעים? קדימה. אבל אי אפשר ללכת לתוך הים. בתוך המים, השם ציווה. והולכים. הבלתי אפשרי הופך להיות אפשרי. הים נבקע,
כשהמצרים נכנסים לתוכו, הוא שב ונסגר, והם טובים, ואנו משתחררים מהם לנצח. מתברר שדווקא הים, שבתחילה הצטייר כמוקד הבעיה, מחסום שאיננו מאפשר התקדמות, הפך להיות הכלי לישועה. וכדי שיקרה המהפך הזה, נדרש רגע אחד של מסירות נפש. להמשיך הלאה. בניגוד להיגיון, רק משום שזה ציווי השם שנמסר לעם מפי משה רבנו. אנו יכולים ללמוד מכך, שכדי לבקוע את הים נחוצות נחישות והתמדה. הרצון וההליכה אל היעד צריכים להימשך בכל תנאי, כשהדרך נוחה ופנויה, וגם כשהיא נראית חסומה. המחסום הוא גבולות השכל, אין להיכנע להם, יש לפרוץ אותם. אמנם זהו מבחן קשה, אבל העמידה בו הוכיחה שהדרך הייתה הנכונה, ובסוף הים נבקע. אותו רגע משבר שהזכרנו קודם, מעיד על נקודת מפנה ומעבר משלב לשלב. עד למשבר הלכנו בכוחות הרגילים שלנו, הגלויים. לפתע אנו מרגישים שהכוחות אפסו ואיננו מסוגלים להמשיך. זה המשבר. ברגע זה, בכוחה של מסירות נפש, לגלות כוחות אחרים, נסתרים ונעלמים, שלא היינו מודעים לקיומם, והכוחות הנעלמים הטביעו את המצרים הרודפים. הם יטביעו גם את המצרים המפריעים לנו להתקדם לגאולה. כידוע, הים מכונה אלמה דאיטקסיה, בארמית העולם המכוסה. היבשה נקראת אלמה דאיטגליה, העולם הגלוי. וחז"ל אומרים, כל מה שיש ביבשה, יש בים. ההבדל ביניהם הוא ביבשה הכל גלוי, ובים הכל מכוסה. כך גם בתוך הנפש של היהודי. יש צד של כוחות גלויים, שהאדם מכירם וחש בהם. אני יודעת, אני טובה בזה, אני מוצלחת בזה, אם תבקשי ממני לעשות את זה, אני יכולה לעשות את זה בקלות. הם הצד היבשתי שלנו. לצידם יש את הכוחות הנעלמים והנסתרים, שכוחם עצום, אף על פי שהוא איננו מודע להם, ולכוחם. כוחות אלה זה הצד הימי שלנו. היהודי צריך להאמין שקיימים בו כוחות פנימיים חיוביים, וואלה, הייתי צריכה לשמוע את זה היום. עצומים, לאין ארוך ממה שהוא מכיר בשגרה. בדרך כלל כוחות אלה נשארים סמויים, אבל כשמגיעה שעת משבר, כשנראה שהכל אבוד, זה הרגע שבו לא נותרת ברירה, הם חייבים להתגלות. כשאדם מנתב דרכו בעזרת ההיגיון הרגיל, כל עוד שום דבר חריג איננו קורה, הוא צועד או מתקדם בכוחותיו הפיזיים. ואולם, קורה שהוא נתקל בדרכו במחסום מאיים, אם נדמה לו שהגיע לדרך ללא מוצא, וההבנה מלווה בתחושה שכוחותיו עזבו לחלוטין. מישהי פה מזדהה? פירוש הדבר שהרצון השלילי שרדף אחריו עומד להשיגו ולהשתלט עליו, הוא איננו מסוגל לברוח מפניו. לדוגמה, אדם החליט לעשות שינוי ולהשתחרר מהרגל שלילי למרות הקושי. לפתע הוא נקלע לסיטואציה מסוימת והקולות הפנימיים של הנפש הבהמית שלו גוברים. האדם מרגיש חלש, הוא מרגיש שאין בכוחו להתנגד להם. הוא מתחיל לסגת ואופף אותו ייאוש. הנה, כל מאמץ שהשקיע עומד לרדת לטמיון. התחושה שהכוחות אפסו נכונה רק לגבי הכוחות הגלויים. אם הוא ימשיך הלאה בנחישות, הוא יגלה שיש בו כוחות אחרים, שעד כה לא היה מודע לקיומם. אני מדברת לעצמי. אנחנו נגיע לבדיקת חמץ, אנחנו נגיע, וכנראה שיש והם יביאו אותי ליעד. הים נבקע, הכוחות הפנימיים בוקעים ומניעים אותו קדימה.
פרעה טבע, וכמוהו הקולות השליליים שרדפו אחריו, ולא נותר מהם זכר. המחסום נפרץ והניצחון בוקע. משה רבנו עמד על הים וקיים את ציווי השם, דבר אל בני ישראל וייסעו. הוא פקד את העם להתקדם, ובמילותיו הפיח בעם כוחות מחודשים, והניע אותם קדימה. כך משה רבנו שבדורנו, הרבי מלובביץ', מפיח בנו כוח, המונע מאיתנו להישבר. ממנו אנו שואבים כוח ומתמלאים חיות פנימית ושמחה. בימים אלו הכוח הזה יאפשר לנו לבקוע את הים ולצאת מן המיצרים לחירות ולגאולה האמיתית והשלמה. תודה, תודה, תודה שהצטרפתם אלינו גם לזמן קצר. תודה שהזמנתם אותי, תודה שלי. לפחות אני הייתי צריכה לשמוע את המילים האלה היום בערב, ובטוח שזה ייתן לנו את הכוח לצלוח על כל האתגרים שיעמדו לפנינו בימים הקרובים, בשבוע וחצי, עד הסיום של החג היפה הזה, חג הפסח, ובעזרת השם שנזכה לגאולה האמיתית והשלמה, ניפגש בירושלים בבית המקדש. אמן. עם משיח. אמן, תודה רבה, חג שמח. חג שמח. רגע, אל תלכו עדיין, סיגנית. יש לי סיפור קצר לפסח. החזקתי את הספר, הייתי על מיוט, אז לא שמעתם אותי. זה הסיפור שלנו. אתמול פתחתי אותו. אנחנו יודעים את כל הסיפורים בספר, אבל לא כולם יש להם את הספר הזה, ואנחנו עדיין בזום, ויהיה הקלטה, ואנחנו נפיץ אותה לכל בנות ישראל שמדברות עברית, לדוברות עברית, אז אנחנו רוצות להפיץ את הסיפור הזה, וגם כי אני חושבת שהסיפור הזה באמת ממחיש את בתי חב"ד ואת השליחים שהרבי העמיד ומעמיד בכל מקום, וזה חשוב להבין כמה שזה באמת מגיע לכל יהודי, לא משנה איפה שהוא נמצא. אז הסיפור נקרא אלוקים שלח אותי אליך. הצעיר בעל ההופעה החרדית היה חריג בנוף העיר מומבאי שבהודו. היה זה הרב גבי הולצברג, זכרו לברכה, שליח חב"ד הנמרץ. הוא התרוצץ בין חדרי האכסניות ובתי המלון המקומיים. איתר פנים יהודיות והפיץ את הבשורה. סדר פסח כהלכתו התקיים בקומת הגג של מלון שליז. במהלך הסיבוב נכנס הרב גבי לבית הערכה שהיה ממש קטן וזול. הוא ביקש מפקידת הקבלה לעיין בספר האורחים. ועיניו צדו שם בעל צליל ישראלי. הוא מיהר אל החדר ונקש על הדלת. אין שום מענה. הוא ניסה פעם שנית ושלישית, אבל אף אחד לא ענה. בתחושה של החמצה הוא פנה לשוב לאחור, ובדיוק הדלת נפתחה. גבר שנראה כמי שהתעורר משינה, הביט בו ממש מופתע. מי שלח אותך אליי? שאל בעברית. הקדוש ברוך הוא, ענה הרב גבי בטבעיות. האיש התקשה להאמין, דמעה בצבצה בזווית עינו, המתן רגע ואצא אליך, הוא ביקש. הוא לקח לעצמו כמה דקות להתארגן, וחזר לספר את סיפורו לרב גבי. יצאתי לטיול בהודו להנאתי. במקרה עצרתי במומביי, רק כדי להמשיך על רכבת קטנה. לא היו לי שום תוכניות להתעכב כאן. כשניגשתי לקופה לקנות כרטיס, גיליתי שהארנק נגנב ממני. נתקפתי הלם. אין לי ארנק, אין לי דרכון, נותרתי חסר כל, הרגשתי אבוד. פתאום ניגשו אליי בני זוג מצרפת והתעניינו מדוע אני נראה כל כך עצוב. ששמעו שאני מישראל, שנייה אחת, ששמעו שאני מישראל, סיפרו שגם הם יהודים. הם עדכנו אותי שהקונסוליה הישראלית סגורה בגלל החג שיחול הערב, וצידו אותי בסכום כסף שיספיק עבורי כדי להעביר את החג. שכרתי כאן חדר ליומיים, שכבתי על המיטה, הבטתי בתקרה והתחלתי לדבר עם אלוקים. תקף אותי ייאוש, לא היה לי מושג מה אני עושה עכשיו, ואז נזכרתי שהזוג הצרפתי אמר שהלילה הוא ליל הסדר, והמונולוג שלי התחדש. אלוקים, אני יודע שהקשר שלי איתך לא משהו, אבל אנא, אם אתה אוהב אותי, אל תניח לי להישאר בודד הלילה.
נרדמתי מותש, ופתאום אני שומע דפיקות בדלת. פתחתי את הדלת, וראיתי מולי רב. ששאלתי מי שלח אותך, ענית, הקדוש ברוך הוא. זה מדהים. זה מה שהרבי דרש מאיתנו, לחפש כל יהודי, אפילו בימים שאנחנו מנקים את הבית, כל פעם שאתה יוצא מהבית, לחשוב גם אפילו על מישהו שאתה מכיר ולשאול אותו, יש לך איפה להיות בליל הסדר? יש לך מצות לחג? כל העניין הזה של המצוות מצות ולוודא שכל יהודי יהיה לו מצה וממש כיסא בסדר, זה נורא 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 חשוב. ואני חושבת שהיה איזה סיפור גם ששמעתי על משהו כזה שאיזה משפחה אחת, הם רצו לזכור את הילד שלהם, אז הם השאירו איזה כיסא אחד בשולחן שלהם, והרבי כאילו הסתכל על זה בקטע, למה שהכיסא יהיה ריק? תוודאו שמישהו יושב בכיסא הזה. ההכנסת אורחים של העם היהודי זה מצווה מאוד מאוד גדולה, והיא מביאה הרבה הרבה ברכה לבית, ובכלל כל העניין הזה של ללכת לכל מקום ולשאול בן אדם האם אתה יהודי, ולתת לו את מה שהוא צריך בשביל לקיים את המצוות בתור יהודי, זה מה שהרבי דרש מאיתנו, והיום ביום הולדת שלו זה משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו, לזכור אותו, לראות מה אנחנו יכולים לעשות עוד, כמו הסיפור של סיגלית, שעם הנרות, שמתי שנפגשנו בקראון הייטס, והיא לקחה את הנרות ובסוף היא הביאה אותם, במקרה זה היה אצלה ליד החלון, והיא גם הביאה אותם למישהי, אז כאילו לחשוב בכל רגע מה אני יכול לעשות, כדי להאיר עוד נשמה יהודייה היום. אז בהמשך לסיפור הזה, היא שירה לי הודעה שמאז היא מדליקה נרות שבת. וואו! כן, זה לא היה חד פעמי, אז תודה להשם. מדהים. זה הרבה, אבל פעם אני עושה, אני צריכה לעשות יותר. כל הכבוד, כל הכבוד. ברוך השם. אוקיי, אז שיהיה לנו פסח כשר ושמח, ושנמשיך להיפגש בזום וללמוד, וגם אישית, כמובן, אחרי פסח נעשה מימונה אחרי מימונה, כמו כל שנה. ובעזרת השם אנחנו נתראה רק בשמחות. ובאמת שמה שלמדנו היום ייתן כוח גם לאיריס, רפואה שלמה לבעלה, ולכל עם ישראל שהחיילים שלנו יחזרו בשמחה רבה, מחזיקים את דגל ישראל, ובאמת שנשמע רק בשורות טובות לכולנו. אמן, אמן. The Rebbe had a birthday. And we all rejoiced in the fact. And I received a memo. Dear Reb Tovia David, it is not proper for a friend, ask a friend for a birthday gift. But in your case, because of the relationship that we have, I would ask you to give me a birthday present, which in fact would result in you putting on tefillin and saying at least Shema Yisrael. And if you can't do any more, I'll be satisfied with that. From the day I made a commitment, I put on 1,000 tefillin, and I never failed to do it one day. And I'm really proud of it. Even today, when we are sometimes underwater and gets a little shaky, it's tough to stand up and daven it, but one way or the other way, I still do it. The Rebbe got a big kick out of it. He kind of lectured on it for a while. Als ik ben naar Jid en door is geregeld, maar ik jongen we schon im Tevi zijn in bin Beisei, wo der Rebester hat ihm geschenkt mit den Chosim, zwischen sie Echet geschenkt ihm von Nutzen Gesundheit, a Schifo, der Loschen Hamedina Yacht. Bishassel ist ein Reis gefahren, Kedarke Misman Lisman, auf ein paar etliche Tage. Aber haben die Jemea Chefisch auf sein Yacht, Bishass vielleicht kommen, Mann hat viele, der gewusst hat, die Tfilo, Schmeine Esse, die Tfilo Samide, darf sein Pondam Yerushalayim, hat gedacht wissen, wo sie gefühlt sich Misrach. Weil sie kommen, das ist gefunden, nach sein, die Kafajach, ich darf mehr nicht weinen und einzige Eize aufzufragen bei dem Kapitän, bei dem Reisha Chevel, von der Yacht, wo sie gefunden sich Misrach. In the morning when I got up, when we were on the way,
I called them up. I said, by the way, Captain, what's our heading? It was the north, south, east, west, so many degrees. For 2-3 times when I asked him originally, he said to me, Mr. Chase, gave me such and such and such and such. Then one day he says, are you studying right now to be able to run? Are you trying to learn how to run a boat? You're studying navigation? I said, no. I said, the only thing, because I knew some of it, but I said, the only thing I would want to know, his name was Dick Winters. I said, Dick, what I want you to know is that I every morning pray to God before I go upstairs, before I have breakfast. And I say my Shema, I didn't go in details, but I want to face east, which is Jerusalem. Eba sie sagt als nicht gucken dich auf drüber, Sergor am Matzliach in Asoki. Und hat gedekach hat der Gresha Chevil Bema Mishoris. Liegt ihm im Kopf zu trachten wegen dem Ebischen 3 Mal am Tag, wie hat gedekach, an nicht nur zu Stamma trachten, nur stellt sich weg, mafsig mit Kolin Jono, und will mechaven sein, darf geponnen le Mizrach, gedei die Tfila soll sein, wie Tfila darf sein. Eba sie sagt wird getan mehr trachten wegen dem Ewigsten. Wo sie davon a Reis bepeil, das hat verbunden dem Nitiden mit der Mitzwe, wo das ist Schäler der Linien Avedisora, wo das ist der Linie von Sheva Mitzwe, eine von der Sheva Mitzwe Nähe. Und wie bald a Mitzwe hat in sich a Teve, a Mitzwe, gereres Mitzwe, ist a sichere Sache, dass wird euch gehad a Hemmscher bei dem Reisha Chevel, bei dem Kapf. Wo der Fall Yomim shel Yachrize, als getrechnet Efscher Ton, a Sach, wo das nicht bezedek wie Jesche. Und als der Mond, dass da a neuen Reihe von dem Ebersten hat es ihm aufgehalten. Alles in Fulham, you know, they keep on the boat, you know, keep on, right on the boat all the time. 3 times a day. Newly released 11 Nissen 5743 Farbrengen, now available in stores and on gemstore.com.